שלום. ברצוני בווידאו הזה לתקן רושם מסוים שהתקבל שאני לא... הוא לא צודק, הוא לא נכון. בטייפ שעכשיו עובר בכל הארץ, בסוף אמרתי שצריך להוריד את ביבי מהשלטון בצורה חוקית או לא חוקית, וכאן שגיתי. הייתה כאן פליטת פה ואני רוצה להסביר. אני נגד לא לעשות זה בצורה חוקית, לא. פליטת הפה באה בגלל הסיבה הזאת, מה שציתי להגיד זה בצורה חוקית או בצורה לא רגילה, מה זאת אומרת לא רגילה, שיטת גנדי, ולזה אני דיברתי בטייפים שלי, לעשות שביתת רעב. לעמוד מול הבניינים של חברי הליכוד, חכ"ק עם חברי הליכוד, בשקט, ולשיר שירים שיפתחו להם את הלב, ולהפעיל להם את המצפון שלהם. אם ננסים לדבר למוח שלהם, לשכל שלהם, ללוגיקה שלהם, לא ננצח, כי הם כבולים תחתיו, וכל מיני שיטות שהוא סגר אותם. אבל עם הלב, אנשים עושים כל מיני דברים שאולי יש שם סיכוי. אז במקום להגיד לא חוקי, רציתי להגיד לא רגיל, ויצא לי לא חוקי. אז אני נגד, חס ושלום, לעשות דברים לא חוקיים, להוריד אותו מהשלטון. א', ב', מאשימים אותי שאני השוויתי אותו להיטלר. הוא לא היטלר, ואני בתור ניצול השואה, בוודאי ובוודאי יודע מה זה היטלר, שכל המשפחה שלי נשרפה ונקהדה בטרבלינקה. לא, השוויתי סגנונות ניהול מסוימים, אם זה מילושביץ', אם זה טראמפ, אם זה אילון מאסק, אם זה סטיב ג'ובס, והיטלר. ההבדל בין סגנון ואופי, סגנון לא מדברים כאן על ערכים. ברגע שאתה מוסיף ערכים, אתה מקבל אופי. אז אני לא דיברתי על האופי, דיברתי על הסגנון, משוחרר מערכים. אי לכך הוא לא היטלר. לדעתי, הוא אוהב ישראל. הוא רוצה לעשות טוב למדינת ישראל. אין לי שום ספק בזה. אחיו נהרג בשביל מדינת ישראל. אבא שלו היה גדול התומכים במדינת ישראל. הוא רוצה את טובת מדינת ישראל, ללא ספק. אז איך הוא פתאום עושה דברים שהורסים את המדינה? היה יותר מדי זמן בשלטון, הצליח להתגבר על כל מיני משברים של קואליציות ופוליטיות ועלה לו, מה שנקרא בעברית בוטה, עלה לו שתן לראש. הוא מאמין שיכול לעשות הכל והוא יכול לעבור הכל, יכול ללכת בגשם ולא להירטב. ועכשיו הוא עושה החלטות כדי להישאר בשלטון, כי הוא היחידי, הוא זה שיודע איך להציל את המדינה. הוא. ובשביל זה שנשאר בשלטון, הוא עושה הסכמים עם המתנחלים, ונותן להם מיליציה משלהם, ועושה כל מיני, ואפילו מדבר, נכנס ליחסים לא טובים עם ארצות הברית. כי הוא יודע שהוא יהיה בסדר. הוא יפתור את הבעיות. עלה לו השתן לראש. הוא עושה החלטות כדי להישאר בשלטון, שמזיקות למדינה, אבל הוא לא רואה את זה. הוא לא רואה את זה. כי הוא מאמין, הוא יפתור את הבעיה. לא תהיה בעיה, יהיה בסדר. הוא חכם ומתוחכם, ויודע איך לשרד, ואיך להישאר בשלטון. אז מה עושים? אני רוצה לסכם מה עושים, כי זה וידאו בנפרד. צריך להסתכל על כל מכלול הבעיות, ולא רק על בעיה אחת. כי ייתכן, יש, תראו, יש בעיות של
עכשיו. מה שצריך לעשות משהו מיד עכשיו. יש לטווח קצר, יש לטווח בינוני, יש לטווח ארוך, יש לטווח ארוך מאוד. כל מיני בעיות שצריך לשים אותם ברצף של זמן, כמה זמן ייקח לפתור אותם. מה שצריך להיזהר, שהניסיון לפתור בעיות של המיידיות, לא יהיו כאלה עם תוצאות לוואי שיזיקו לפתור את הבעיות של טווח ארוך. אבל מה עם הטווח ארוך? מתי נגיע לטווח ארוך? צריך להתקיף את כל הבעיות בו בבת. בזמן שאתה עושה את הפתרון של טווח קצר, כדי לעצור את ההידרדרות במדרון, להרוויח זמן, אתה גם פותר את הבעיות של זמן הבינוני, ובצורה כזאת שזה יתחיל לפתור את הבעיות של טווח ארוך. למה הכוונה? הטווח המיידי זה פשרה, זה לא יעבוד. לא יעבוד, זה טריק שלו לדחות את הזמן, הוא גם אמר, בפגרה הבאה הוא הולך להמשיך את החקיקה. אז מה זה הפשרה הזאת? תרגיל, תרגיל, לא, אני לא מאמין שזה יעבור. ואם יגביעו לפשרה, העם לא יקבל את הפשרה, כי העם לא רוצה פשרה. אני מתכוון לעם החילוני, הליברלי. כלומר, זה סטייה בכיוון הנכון. מה זה לטווח קצר? לא כל כך קצר, אבל לטווח הבא, בינוני. צריך לתקן את החוקה, את המערכת המשפטית. צריך. למה? כי כאשר אין חוקה שמכוונת את התהליך המשפטי, ונותנת לו מגבלות מה כן מה לא, אז מי ששופט הוא מחליט מה נכון מה לא נכון, בערכים שלו או שלה. ואם יש חילונים בבית משפט העליון, הערכים החילוניים יכריעו כנגד הערכים הדתיים. כך בית המשפט העליון החליט להרשות למצעד הגאווה בירושלים, בעיר הקודש, איפה שיש כל כך הרבה חרדים, זה ממש כאילו, זה, לתקוע להם, אני לא יודע מה. זה היה נורא. למה? כי זה היו שיקולים חילוניים. אנחנו צריכים חוקה. לאור החוקה נעשה את התהליך המשפטי. את התאריך, את הרפורמה המשפטית. איפה הגבולות? כדי לעשות חוקה, זה לא חוקה סתם. זה כבר טווח יותר ארוך. צריך להחליט מה זה מדינה יהודית. זה חוקה של מדינה יהודית. זה לא מדינה ככל הגויים. אם זה מדינה ככל הגויים, אז על מה אנחנו מדברים? אז כל המדינה היהודית הזאת זה לא מדינה יהודית, אלא זה מדינת מפלט ליהודים. זה שני דברים שונים לגמרי. זה לא אותו דבר. אבל מה זה מדינה יהודית? צריכים איזשהם ערכים יהודיים, לא? מה זה ערכים יהודיים? מה זה יהודי? וזה ייקח ויכוח בלתי רגיל ולא כל כך פשוט. להגיע למצב שיש לנו חוקה נאורה עם ערכים יהודיים. וואו. ייקח זמן. זה לא יהיה קל לעשות בגלל זה שיש בעיה של טווח ארוך עוד יותר גדול. למה? אנחנו לא יודעים איך ללמוד אחד מהשני. אנחנו יודעים איך להתנצח. אנחנו לא מתווכחים, אנחנו מתנצחים. וכאן יהיה נורא קשה. הכל אפצלוחת. אף אחד אסור לו להסכים עם הזולת. אם אתה מסכים עם הזולת, אז אתה פרייר, אתה לא מספיק חכם. ולך תעשה חוקה. נאורה עם ערכים יהודיים מההלכה, בלי שמדברים אחד עם השני בכבוד הדדי, בערכה הדדית, מנסים ללמוד אחד מהשני, ולא להגיע לפשרה, אלא להסכמה, לסינרגיה. 2 + 3 = 5, לא 5 = 6. לומדים אחד מהשני ויוצרים משהו חדש הרבה יותר גדול.
זה לא יקרה אם לא נשנה את התרבות שלנו, של כבוד הדדי, שאין לנו. וואו. יש כאן רצף של בעיות. וצריך להסתכל על כולם בו בזמן, ולדאוג שפתרון של טווח קצר לא יגרום לחוסר פתרון של טווח ארוך. אז אנחנו נשאר כל הזמן בקריזות. משבר אחרי משבר, משבר אחרי משבר, משבר אחרי משבר. למה? כי לא פתרנו את הבעיות ברצף הנכון ואת כולם, כשאחד משפיע על השני. דוגמה, הפגנות שקורות בשמות את ביבי ומאשימות אותו, והם קוראים בחזרה אנרכיסטים ובוגדנים ונמושות. וואו, וואו, וואו. זה לא פותר שום דבר, להפך. זה מעמיק את הבעיה שלא נוכל לפתור את הבעיה של טווח ארוך. כשנגיע לעשות את החוקה עם אווירה כזאת, יהיה מאוד קשה. מסקנה. צריך להתיישב. כל המנהיגים של ההפגנות, של ההתנגדות, של האופוזיציה, ולעשות תוכנית עבודה מרוכזת, מתואמת, עם משמעת עצמית. כי סתם לצעוק, וסתם לסגור דרכים, וסתם להאשים, לא יעזור. זה רק יעשה את זה יותר קשה ויותר עמוק, את המשבר הזה. אני מקווה שאני ברור, מקווה שזה עוזר, מתפלל ומאחל לנו רק את הטוב. תודה.